שלום לכולן, שלום לכולם, ברוכות הבאות לגפת בדף היומי, שיתוף פעולה בין הדרן לבין ישיבת רישה. אני יעל שמעוני, ומה שקורה בדף ביום שישי הוא קשור גם לעניינים מאוד מאוד מעניינים, לעניין מכירת חובות, אבל גם הוא מהווה הכנה מעניינת מנקודת מבט וזווית מיוחדת לקראת ימי התשובה ולקראת יום הכיפורים המתקרב אלינו ושבת תשובה. אז בעצם הנושא שניגע בו הוא בשאלה האם צריך לעשות תשובה על עבירות ילדות, ואנחנו נגיע אליו דרך העיון בתוך דף פיווה ועמוד א'. עכשיו, כדי שנתקדם לשם, קודם אנחנו צריכות לעשות קצת למדנות שנמצאת בדף פי-היי, אז בואו נתחיל משם. באמת הנושא הלמדני שניתח אותו דרך תוספות הוא הנושא המוכל שטר חוב לחברו וחזר ומחלו מחול. זו מימרה שנמצאת בתשתית הסוגיה, אז בואו נפתח בלבאר וקצת להעמיק בה. אומר לנו רבה בדף פי עמוד ב', מה שלמדתם ביום חמישי, אמר לרבה לברי דרב חייא בר אבין, תא אימא לך מילתא מעל יותא דהוה אמר אבוך, דאמר שמואל המוכר שטר חוב לחברו וחזר ומחלו מחול ואפילו יורש מוכל, מודה שמואל במכנסת שטר חוב לבעלה וחזרה ומחלתו שאינו מחול מפני שידו כידה. אז כאן אנחנו רואים סוגיה שמביאה לנו מימרה של שמואל, מימרה מאוד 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 מפתיעה. לשמואל היה דין שאם אני הלוויתי לכם כסף וכתבנו שטר, ועכשיו נגיד הלוויתי לכם מיליון שקל ואמרנו שאתם צריכות להחזיר לי בעוד 10 שנים, בינתיים אני נקלעתי למצוקת מזומנים, אני רוצה לקנות בית, ולכן אני מאוד מאוד אשמח לקבל את הכסף אחרי שנה, ויש עוד 9 שנים עד שתחזירו לי את החוב. מה אני יכולה לעשות? אני יכולה למכור את השטר שכתבנו לרבנית חנה בשוק השטרות, ואני אגיד לה, תראי, קחי את השטר הזה, עוד 9 שנים את תקבלי את המיליון שקל, בינתיים תתני לי נגיד 75,000 שקל, 750,000 שקל, כדי שיהיה לי חלק לפחות מהכסף עכשיו. זה שוק של מכירת שטרות, יש כזה עניין גם היום, כן, מוכרים שטרות חול. הכל טוב ויפה, אבל מה שמואל בא ואומר? נגיד, אני מכרתי לרבנית חנה את השטר הזה, ופתאום אתם באות אליי ומבקשות ממני למחול לכם על המיליון שקל, ואני מוחלת, וזהו, לנה רבנית חנה כלום, השטר שלה לא שווה שום דבר. זו מימרה מאוד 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 משונה וקשה של שמואל, והאמת היא שאני והאיש שלי הרב שמואל שמעוני עסקנו בנושא הזה, ויש לנו הצעה מעניינת לקריאה של שמואל, אבל אני לא אכנס לדברים האלה. בואו נראה מה קורה כאן בראשונים לגבי המימרה הזאת של שמואל. ובעצם אפשר לשאול שאלה מוסרית, זאת אומרת, איך יכול להיות שאני מכרתי לרבנית חנה את החוב שלי, אני יכולה עכשיו למחול ולהותיר אותה מול שוקת שבורה? זו שאלה מוסרית. אבל מה שקורה בראשונים, שלרי מפריעה שאלה אחרת, יותר תשתיתית. והרי שואל את השאלה הבאה, זה בדף פי-היי עמוד ב', המוכר שטר חוב לחברו, תימא לרי, האח יכול למכור החוב? מרי, יעל, איך בכלל את יכולה למכור חובות? את יכולה למכור סוסים, בסדר, את יכולה למכור קרקעות, את יכולה למכור עבדים. חוב, איך אפשר בכלל למכור חוב? ממשיך הרי ושואל דבי שלמה, כשיש ללווה קרקעות, מוכר לו אותו שיבוד שיש לו על הקרקעות, אבל כשאין לו כלום, מה מוכר לו? אני אומר לו, אי אפשר למכור משהו מופשט. ממשיך הרי ואומר, ונראה לו, דלא רבי מחר מדאורייתא, דיהוה מחר, למים מחול? זאת אומרת, ממשיך הרי ואומר, א', זה לא מחיר מדאורייתא, כי בעצם אין פה מה למכור, זה משהו מופשט לגמרי, מאחר שזה משהו מופשט, בעצם המחירה היא רק מדרבנן, ועכשיו אפשר להבין למה, כשאני מוכלת על החוב, בעצם אני משאירה את רבנית חנה עם שוקת שבורה, כיוון שלא באמת מכרתי לה שום דבר. ממשיך התוספות ואומר, וכן נראה לרבנותן, דלא אבי מחר אלא מדרבנן. זאת אומרת, יוצא גם מהרי וגם מרבנו תם, שבעצם אי אפשר למכור חובות. הרמב"ם מלכות מכירה פרק ו' הלכה י"ב אומר גם דברים דומים. קניין השטרות בדרך זו מדברי סופרים, אבל מן התורה אין הראיות מקנות אלא גוף הדבר בכלל בלבד קנוי. לפיכך, המוכר שטר חוב לחברו עדיין יכול למחול לו ואפילו יורשו מוכלו. אז מה אנחנו רואים פה בראשונים? שמה שלי הציג בתוך הסוגיה, איך יכול להיות שאני יכולה להשאיר את הרבנית חנה מול שוקת שבורה, בעצם הראשונים אומרים, מה זאת אומרת?
גם רי וגם רבנו תם וגם הרמב״ם אומרים שבעצם אי אפשר למכור שטר חוב באמת, מכירת שטר היא רק מדי רבנן, ולכן אם אלא כשאני מוכלת זה דין דאורייתא, וככה אני משאירה את רבנית חנה עם שוקת שבורה. כל זה, אלה שיטות ארי ורבנו תם והרמב״ם כאן. אבל אם נסתכל בתוספות ראש על הסוגיה הזאת, אנחנו נראה משהו מאוד מעניין, שהתוספות ראש מביא שרבנו תם שינה את דעתו. בואו תסתכלו איתי בתוספות ראש, כאן בפה עמוד ב', המוכר שטר חוב לחברו וחזר ומחלו מחול, תימה, האח יכול למכור את החוב, בשלמה כשיש לו קרקעות ללווה, מוכר את השיעבוד שיש לו עליו, כשאין לו קרקעות, מה מוכר? ואם המכר קיים מדאורייתא, אם כן חזר ומחלו, מה עם החול? והיה רבנו תם אומר שאין המכר אלא מדי רבנן. כן, עד כאן בעצם למדנו בשקופית הקודמת. עכשיו תראו את הטוויסט, והקשה לו הרב רבי אליעזר ממיץ, מהדם ממעטין שטרות מונעה בפרק הזהב, על מה ישנה במחירה מן התורה? רבי אליעזר ממיץ הקשה לרבנו תם ואמר, רגע, יש לנו סוגיה בפרק הזהב, ובבא מציעא, תלמדו בעזרת השם, שצריך פסוק כדי לומר שאין הונאה בשטרות. אז אם צריך פסוק כדי לומר שאין הונאה בשטרות, משמע שיש מכר מדאורייתא בשטרות, אז איך רבנו תם יכול לבוא ולהגיד שמכירה שטרות היא רק מדי רבנן? מה קרה? חזר רבנו תם בתרץ, ולעולם המכר קיים מדאורייתא. רגע, אז אם המכר קיים מדאורייתא, מה אתה מוכר ומה אתה מוכל? בואו תראו, ועד אמרינה אם חזר ומחלו מחול, היינו תאמה. בשתי שיבודים ישנו למלווה על הלווה, אחד שיעבוד נכסיו, ועוד שגופו משועבד לפרוע לו, שיעבוד נכסיו וכל המלווה למכור, אבל שיעבוד גופו של הלווה אין קניין נתפס עליו, ולכך כל זמן שלא מחלו לו, גובה את חובו מנכסיו של הלווה, אבל אם מחלו לו, פקע שיעבוד גופו של הלווה, הוא פקע נמי שיעבוד נכסיו, דניכסי דאיניש אינו נערבים בי. וכשנסתלק שיעבוד הלווה, נסתלק גם שיעבוד נכסיו. רבנו תם כאן, בתוספות ראש, יוצר קונסטרוקציה הלכתית ייחודית, וטוען שבעצם בכל חוב קוראים שני דברים. אחד, יש שיעבוד נכסים, בשניים, אני בעצמי משועבדת להחזרת החוב. השיעבוד על הגוף לעולם לא יכול להימחר. השיעבוד של הנכסים כן יכול להימחר, ולכן אפשר למכור מדאורייתא את שיעבוד הנכסים, ועדיין יש חתיכה שאי אפשר למכור אותה, ואם מוכלים עליה, ממילא פוקע שיעבוד הנכסים. אז מה שעשינו עד עכשיו זה לטעום באמת בקצה המזלג ובבהירות הבזה קצת מענייני מכירת שטרות. כמו שאתם רואות זה נושא מאוד מאוד מורכב, ראינו פה מחלוקת האם זה דאורייתא או דרבנן, לרבנו תם שיטה שאומרת שזה דאורייתא ויוצרת קונסטרוקציה מעניינת, זה באמת היה רק קצת לטעום למדנות. אבל עכשיו אחרי שסיימנו קצת להרגיש את הרקע, נעבור לענייני תשובה לכבוד היום הקדוש יום הכיפורים שמתפתחים בעקבות המימרה של שמואל בדף הבא. אז בואו נראה. הגמרא בדף הבא, בדף פ"ו, אומרת, רגע, המימרה הזאת של שמואל, המוכר שטר חוב לחברו וחזר ממחלו ומחול ואפילו יורש מוכל, בעצם יוצרת מצב שהוא דומה לשורף שטרות חברו. בואו נראה את זה קורה בתוך הסוגיה. מתחילה הגמרא ומביאה את המימרה של שמואל, אחר כך אומר רב הונא ברי דרב יהושע, יעל, אם את מכרת לרבנית חנה שטר חוב, אם הרבנית חנה תהיה פיקחת, היא תקרקש לך בשטר, סליחה, אם הרבנית חנה תהיה חכמה, הרבנית חנה תבוא אליכם ותדרוש מכם לכתוב שטר חדש, כי היא תפחד שאני אמחלה, והיא פיקח, הוא מקרקש לזוזי וכתב לשטרה בשמי. אמר המימר, מאן דדאין דינא דגרמי מקביבה דמי שטרה מעליה, מאן דלא דאין דינא דגרמי מקביבה דמי ניירה בעלמא. אומר המימר, במצב שבו אני מכרתי לרבנית חנה את שטר החוב שלי, ורבנית חנה לא דאגה שיהיה לה שטר נוסף מכן, ואני מוכלת לכם על החוב, אז הרבנית חנה יכולה לתבע אותי בבית משפט, ואז את שאלה לאיזה בית משפט היא תגיע. אם היא תגיע לבית משפט שדן דינא דגרמי, שדינא דגרמי זה אומר שגם אם אני עצרתי היזק באופן עקיף, אני חייבת לשלם. בית הדין יחייב אותי לשלם לה את השטר שאני הרסתי לה. כלומר, את כל המיליון שקלים. ואם אני אגיע לבית דין שלא דן נזקים עקיפים, שלא דן דינא דגרמי, אז יחייבו אותי רק לשלם לה את הכסף של המסמך. ממשיכה הסוגיה ואומרת, הווה עובדה וחפיה רפרם לרב אשי ואגבי בי כשורה לצלמי. היה מקרה ורפרם כפה את רב אשי וגבה
את החוב הזה כשורה לצלמי. טוב, בואו נעזר ברש"י כדי להבין את מהלך הסוגיה. אז רש"י קודם כל מסביר לנו באמת את השלב הראשון של הסוגיה, שברגע ששמואל אמר שהמוכר של החוב לחברו וחזר מחלום מחול, קונים טוב חכמים בשוק השטרות יכולים להתגבר על זה. אומר רש"י, פיקח הוא מקרקש לזוזל ללווה, וסוחרו בהן לכתוב לשטר חוב בשמו קודם שיעשו קנוניה בין שני. זאת אומרת, אם אתם קונות שטר חוב, תמיד תלכו ללווה, ופשוט תכתבו שטר חדש, כי אחרת אתם תהיו נתונות לחסדים שלי, וזה לא כדאי. אז זה הסבר ראשון ברש"י. ממשיך רש"י ומספר לנו מה זה הפלוגתא הזאת שדינא דגרמי, ואומר לנו, תקשיבו, לכו לבבא בתרא בדף קט"ז, לכו לבבא קמא, ואתם תראו שיש מחלוקת בין התנאים, ורבי מאיר דן דינא דגרמי, ורבי מאיר חושב שאפילו הנזקים עקיפים אפשר לחייב תשלום נזיקין, וממילא במצב שבו אני מחלתי על שטר חוב, אני בעצם הזדקתי לרבנית חנה, נזק עקיף, וממילא, ובדינו של רבי מאיר יגבו. אז בעצם אנחנו מבינים שיש לנו פה סוגיה שכדי להבין יותר, אנחנו צריכים ללכת וללמוד סוגיות בבבא קמא, שזה מה שהישיבה לא מדי את השנה. עכשיו, בואו ניכנס לסוף של רש"י, שבו יש את הנקודה שבה אני רוצה להתעכב. אומר רש"י, כפי רף רם מרב אשי, שבא הדין לפני רב אשי וסבבו והקיפו בראיות, ואגבי מדינה דגרמי. אומר רש"י, מה זה הווה עובדה וכפי רף רם מרב אשי? רף רם ברב אשי היו שני דיינים גדולים, כן, בישיבת צורה ובישיבת פומפדיטה, ובעצם הגיע מקרה של מכילה שטר חוב לרב אשי, ורב רם בא לרב אשי, שהיה החבר שלו, והכריח אותו, או שכנע אותו לדון דינא דגרמי. זאת אומרת, רב אשי בעצמו התלבט, האם לדון לפי רבי מאיר, שדן דינא דגרמי, או לפי חכמים שלא דן דינא דגרמי, ובסוף רב רם הוכריח לו שכן, שהוא צריך לדון דינא דגרמי, ולכן גבה רב אשי קישורא לצלמי, כלומר גיבוי גמור, כל ההפסד יגדל בו כאשר דקדק הלוקח קורא לצור בצורות שלוקח ישרה וחלקה. זאת אומרת, אומר רש"י, שורא לצלמי זה בעצם עץ שמיועד לאפיית צלמים, כן, זה עץ משובח, עץ לפיסול, והוא גבה באמת גבייה מעולה, כן, כמו הערך הכי הכי טוב של שטר החוב הזה. וזה רש"י כאן בסוגייתנו. אבל דעו לכם שיש סתירה ברש"י. רש"י אצלנו בכתובות, כמו שראיתם, אומר שהסיפור מעשה הזה של רב רם ורב אשי, זה סיפור שבו יש לנו שני דיינים, כן, שבעצם עוסקים בשאלה אם לדון דינא דגרמי כן או לא. אבל בסוגיה המקבילה בבבא קמא צדיק ח' עמוד ב', אומר רש"י את הדברים הבאים. ואחפי רב רם ורב אשי ששרף שטר חברו בילדותו. אומר רש"י, מה זה הסיפור הזה? זה מה שאומר בבבא קמא. רב אשי שרף כשהוא היה ילד שטר של חבר שלו. כשרב אשי גדל והפך לרב, כן? רב רם ששמע על הסיפור הזה הכריח, כפה את רב אשי לשלם לאותו חבר שהוא שרף לו את השטר בילדותו. יוצא שלפי רש"י בבבא קמא הסיפור שלנו מדבר על רב אשי ששרף שטרות כשהוא היה ילד, רב גדול שעשה נזק חמור כשהוא היה צעיר. ולעומת הסוגיה בכתובות, שפה רש"י אומר שרב אשי הוא דיין מכובד, שכל הסיפור הזה עוסק בדילמה שלו אם לדון דינא דגרמי כן או לא. לכאורה, לפי שיטת רש"י בבבא קמא, יוצא שאדם שגרם נזק בילדותו יחויב לשלם בבגרותו. הדבר הזה דבר מאוד מאוד מפתיע, ובעצם הוא נמצא בליבה של מחלוקת ראשונים. הראשונים נחלקו סביב המשנה בבבא קמא דף פ"ז על המילים הבאות, חירש יותר וקטן, אומרת המשנה, פגיעתם רעה, חובל בהם חיה, בהם שחבלו באחרים פטורים. חירש יותר וקטן, אלה אנשים שאין להם דעת. אומרת המשנה, מי שחובל בהם חייב לשלם להם, אבל הם שחובלים באנשים אחרים פטורים. פה נחלקו הראשונים. הראש והרמב״ם אומרים שהפטור של הקטנים הוא פטור גורף. ראש בבבא קמא פרק ח', והרמב״ם אומר דברים מפורשים, חובל ומזיק פרק ד' הלכה כ',
חרש שוטה וקטן פגיעתם רעה, חובל בהם חיה, והם שחבלו באחרים פטורים, אף על פי שנתפתח החרש ונשתפה, שוטה והגדיל הקטן, אינם חייבים לשלם שבשעה שחבלו לא היו בני דעת. זו שיטת הראש והרמב״ם. אבל ההוגות השרי, שהוא מביא הערות על הראש, מתוך דברי האשכנזים, הפוסקים הגדולים באשכנז, מביא מהאור זרוע תפיסה אחרת. אומר האור זרוע, מי הוא קטן חייב לשלם כשיגדיל? וכן פרש רשי לקמן מגוזל עצים כפי רפם לרבשי ששרף שטח חברו בידותו באג במיני גוביינה מעלייתה. אומר האור זרוע, סליחה, לפי רשי בבבא קמא על רפם ורב אשי, מוכח שילד קטן שהזיק כשהוא גדל צריך לשלם תשלום מעולה. וזו מחלוקת הראשונים, האם קטן שהגדיל צריך לשלם על נזקים שגרם בקטנותו. מה קורה מבחינה הלכתית? הדברים מתגלגלים לשולחן ערוך. השולחן ערוך בחושן משפט מביא את דברי הרמב״ם והראש כפשוטם, אבל דווקא לגבי הלכות שבת, דיני קטן בשבת, שם יש הערה של הרמה שפתאום אומרת שאולי פסקנו כרמה וכראש שקטן צריך לשלם, אבל אומר הרמה שעדיין קטן צריך לעשות תשובה על עבירות שהוא עשה בקטנותו. בואו נראה. אומר הרמה ככה, יש אומרים, רגע, נקרא את השולחן ערוך קודם, כן, דיני קטן לשבת, אומר, השולחן ערוך, קטן אוכל נבלות, אין בית דין מצווים להפרושו, אבל אביו מצווה לגאור פה להפרישו ולהכילו בידיים אסור, אפילו דברים שאסורים לדברי סופים, וכן אסור להרגילו לחילול שבת, הוא מועד, ואפילו בדברים שהם משום שבות, כן, יש לנו בעצם חובה על האבא של הילד לדאוג שלא יחלל שבת. אומר הרמה, ויש אומרים שכל זה בקטן שלא הגיע לחינוך, אבל הגיע לחינוך צריכים להפרישו. ויש אומרים, זה לא שיהיה חינוך לבית דין אלא לאב בלבד. עד כאן ענייני חינוך קטנים בשבת. עכשיו, שימו לב לענייננו. בקטן, שיקה את אביו, הוא עבר שאר עבירות בקטנותו, אומר הרמה. אף על פי שאין צריך תשובה שיגדל, מכל מקום טוב לו שיקבל על עצמו איזה דבר לתשובה ולכפרה, אף על פי שעבר קודם שנעשה בארונשין. זאת אומרת, אנחנו רואים שהרמה מביא מהאשכנזים, אמנם לא את הדין של האור זרוע בעקבות רשי שממש ממש צריך לשלם, אבל הוא אומר, אפילו תשובה לא צריך מצד הדין, אבל טוב שיקבל על עצמו איזה דבר לתשובה ולחפור. התז כאן מבאר את דברי הרמה לאור הרשי שאנחנו ראינו, ובואו תראה מה אומר התז. התז מתחיל בלתאר את המחלוקת שלמדנו, ואומר, אני יודע שנחלוקו האור זרוע ו... והראש והרמב״ם איך לקרוא את הסוגיה שם, ורשי על פניו אומר שצריך לשלם לגמרי. אומר התז, נראה לי שהרמה כאן הבין את רשי אחרת ממה שהאור זרוע הבין, ובואו נקרא את התז. נראה לעניות דעתי דרב אשי ודאי פטור מן הדין. כלומר, זה שרשי מפרש שרפרה מכריח את רב אשי לשלם, זה לא היה בגלל שהוא היה חייב, אלא מן הדין הוא היה פטור, אלא דרפרם כפאו בדברים, לעשות לפנים משורת הדין, כדי השכחן, בסוף האומנים, דרב פסק על רבא ברברכנה, ששלם לפועלים סביבותם על מה שנסו לו חווית ושברו בפשיעה, ואמר שם רב הדין האחי, אמר לאין, כתיב למען תלך בדברכים טובים, ואורחות צדיקים תשמור, אחי נמי, עשה רפרם כן, לרב אשי, וחלילה לרב אשי שיוצרח לכפייה, אלא בדברים אחפי, כדי השכחן, בהמדיר, בכפייה שהיה בדברים, בכוונת רפרם היה שיעשה רבה שלפנים מהדין, וכבר בדברים על זה, כן, נראה לי נכון בזה. אומר התז, חלילה להבין שרשי התכוון שרבה שחייב מהדין, אלא מה הסיפור? הסיפור הוא שרבה שהוא אדם גדול, ואדם גדול צריך לנהוג לפנים משורת הדין, וזה מה שרפרם אמר לרבה, שרפרם אמר לרבה שתראה, צד הדין אתה פטור נכון, אתה שרפת את השטר הזה כשהיית ילד, אבל לפנים משורת הדין תשלם לו תשלום מלא. אז מה בעצם ראינו? קודם כל ראינו חידוש מאוד גדול ברשי בסוגיה המקבילה, שהסוגיה שלנו מתארת רב שעשה חטא גדול בידותו, שרף שטר כנראה עם הרבה כסף כשהוא היה ילד, ועכשיו הוא רב גדול. והשאלה מה עושים עכשיו? רוב הראשונים מבינים שפטור לגמרי, וכך גם רשי בסוגיה שלנו אומר שזה בכלל לא היה חטא של רב אשי, כן? אבל רשי בבבא קמא פותח את הדלת לזה שבעצם רב אשי כאן הוא הנידון, ובאמת, אור זרוע הבין שגם הוא חייב, אבל אתה אז הציע לקרוא את רשי אחרת, והציע שמדבר על תשובה לפנים משורת הדין. ולכן לקראת יום כיפור,
אני רוצה להעלות כאן את המהלך שעלה, שזה נכון שיש דברים שאנחנו עושים שאנחנו קטנים, שיש לנו פחות דעת. אבל אדם גדול, זאת אומרת, אדם שגדל ומסתכל על הילדות שלו ומבין שהיו שם דברים בעייתיים, יכול או ללכת לפי הדין, באמת לשחרר את זה, כי באמת הוא היה קטן. והרבה פעמים הדבר הזה נכון, כי דברים שאנחנו עושים בילדותנו, הרבה פעמים באמת לא נכון לעשות אותם איתנו הלאה. אבל לפעמים יש דברים, ואולי הדבר תלוי במקום שבו האדם נמצא בגרותו, שיש מקום גם לתיקון של עבירות שעשינו בקטנותנו. אומנם לא מעיקר הדין, אולי נפנים שורת הדין, וצריך לבדוק גם שם, להישמר, כן, לא להגזים, אבל לראות שלפעמים אפשר גם לתקן עבירות ישנות, אפילו עבירות שהיו בילדותנו, לא מן הדין, אבל לפנים משורת הדין. אני מאחלת לכולכם המשך לימוד טוב. ראינו עכשיו סוגיה שאינם התחילה בנושאים מאוד למדניים, אבל נגעה ממש לשורשי הימים שלנו. אני מקווה שנהנתם משתי הרש"ים האלו שלמדנו, ושיפתחו לכם מחשבות טובות ואפיקי תשובה וכפרה מהדין ולפנים משורת הדין, בעזרת השם. כל טוב.